כן. צהריים טובים לכל המוזמנים. אנחנו באמת שמחים שהואלתם לבוא ובאתם מזמנכם לכבד אותנו באירוע החשוב הזה, כנס שטיינברגים הראשונים, ואנחנו מוחאים לכם כפיים באמת בשמחה גדולה. אני רוצה לספר לכם בקצרה איך התחיל כל הסיפור המאוד מוזר הזה שנקרא כנס שטיינברגים הראשון. זה היה בסביבות פורים. השנה אנחנו מקבלים הזמנה מבחור שקוראים לו ניסן גראואר מסטריה, וניסן הוא בחור נחמד מאוד, ואנחנו אמרנו מגיע לו, האמת מגיע לו. ואז אני מקבל, אני ושרה בת דודתי שרה גרינברג נפגשים בשבת ואוכלים פה על האש ומדברים. ואז אני פונה לשרה ואני אומר לה, תשמעי, אנחנו יושבים פה, נורא שמח לנו, נורא טוב לנו והכל בסדר, למה שלא נזמין גם את ניסן גראואר אלינו? מה יש? אמרה לי שרה, אתה יודע מה? בוא נחשוב על זה. זה לא לקח הרבה יותר מדי זמן, זה לקח עניין של יומיים, טלפון הדדי, בוא נעשה אירוע. אמרתי, את יודעת מה, נעשה אירוע, קבענו את התאריך של היום. ואמרנו יופי, נתחיל לעבוד על האירוע, מי ומה, ודיברנו עם יאנג שטיינברג, עוד מעט אתם תראו אותו. ופתאום מגיע פסח, עושים כל אחד את הסדר שלו, ומגיע חג שני של פסח, ערב חג, פתאום טלפון. עכשיו אני רוצה לראות את הגבר שיקום ויגיד לי פה איך קרה כזה דבר. מתקשר אליי אבי שטיינברג, מאיפה אתה? אני אח של חנה'לה. אומר לו, מאיפה הגעת? הוא אומר, אנחנו רוצים לחדש את הקשר. אמרתי לו, תגיד לי, אתה לא נורמלי? אתה מתפרץ לדלת פתוחה, אתה עוד מעט תעוף החוצה דרך החלון מצד שני. עצור רגע. ואז התחילה שיחה מרגשת. אנשים רעדו פה ובכו פה מהתרגשות. אני וחנה'לה ואיציק לא התראינו קרוב ל-40 שנה בגלל כל מיני שטויות ואינטריגות של ההורים שלנו, לא של ההורים שלנו, ואנחנו אפילו לא יודעים למה. אבל אני חושב שכל אחד מאיתנו, רוצה ושואף לפתוח דף חדש ולבוא ולהגיד, חבר'ה, אנחנו שבט שטיינברג, אנחנו הרבה מאוד אנשים. תתארו לכם מישהו עושה פה חתונה שמזמין את שבט שטיינברג, וואלה, זה כבר לא בן אדם אחד, לא שני, אנחנו מדברים פה על 80 איש. חבר'ה, אנחנו שבט, הגיע הזמן, חמסה, הלוואי שאנחנו ניתן. ואנחנו מאוד שמחים לעשות את האירוע הזה, ואנחנו מקווים מאוד, מאוד מאוד, שהאירועים האלה יימשכו, ושעוד אנשים שלא יגיעו גם בפעם הבאה, ואנחנו נשב ונשמע, וכמו שהיה היום, אנשים דיברו ביניהם, אנשים הכירו פה אנשים. זו הייתה מטרת הכנס הזה, וזו הייתה המטרה של כולנו, להכיר פה אנשים, לדבר ולדעת. ואנחנו נדבר על כך בקבוצת הוואטסאפ, שיש כאלה שאומרים שהיא רעשנית, אבל בסדר, מותר לעשות השתק ומותר לדבר אחר כך, ואפשר באימיילים, ואפשר באמצעים טכנולוגיים, ואנחנו ממליצים ורוצים ושואפים שזה יהיה המצב האמיתי, שאנשים יבואו וידברו. ולא יקרה שום דבר אם הדודה בטבריה או הדודה בראשון פתאום תקבל טלפון מהדוד בתל אביב ויגיד לה, דודה, מזל טוב, יש לך יום הולדת. זה רע? זה נהדר. חבר'ה, היה לי העונג לדבר בפניכם, ואני מזמין לכאן כרגע את מנהלת הטקס. אני מבקש לקבל את חנה'לה, בת דודתי, חנה'לה בוטנרו, שאלמלא הגברת הזאת, הטקס הזה היה נראה כמו ברווז שהולך לתנור בלי רוטב. אז אני מזמין את חנה'לה בוטנרו, בבקשה. תודה רבה. תודה. אז אנחנו באמת, אני מאוד מאוד מתרגשת. שומעים? כן. שומעים, זהו. אז כפי שהבנתם, אני מורה. הייתה לי אספת הורים לתלמידים שעולים לכיתה א' לפני יומיים. היו שם 40. אמרתי, טוב, אני אתאמן. אז עכשיו אני מקווה שאני קצת יותר מוכנה לדבר במיקרופון. כיף מאוד מאוד לראות אתכם.
הבנתי שיש כאן מטבריה, ינופפו אלה מטבריה. כל הכבוד, באמת, שבאתם מכזה מרחק, וינופפו אלה מקיבוץ הורים בדרום. ואנחנו כולנו שבמרכז, גם כיף לנו מאוד להיות ביחד. אני רוצה ברשותכם להזמין לבמה את מוישלה ואת גבי, זוג מקסים שפתח לנו כאן את הבית מכל הלב, עם אירוח מדוגם למופת. אז הרבה תודה רבה. איפה גבי שתבוא גם? בבקשה. יפה. אז יש כאן איזושהי תשומת לב שכתוב כאן תודה, תודה על הנתינה, תודה על העזרה, תודה על מילה טובה וגם על האכפתיות. פשוט תודה רבה. אני חושבת שזה אומר הכל. תודה רבה. באמת, מכל הלב. תודה רבה. זה מוישלה וגבי. ואני עוברת עכשיו ליעל, שקודם כל עוזרת, עזרה, עסוקה עם הזעתותייה שם, ולכן אנחנו יכולים לשבת כאן בשקט, לא סתם. וליעל, מי שלא יודע, יש היום יום הולדת. אז אני אשמח לשירה בציבור. כולכם כבר אחרי המזנון, קחו את זה בחשבון. 3, 4 ו... היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליעל. איפה יעל שתבוא לפה? יעל, איפה יעל? ברכה יעל, איפה יעל? לא, את בעלת היום הולדת, בואי לפה. שרה להם חיים ברכה? בבקשה. הנה יעל מגיעה, יופי. כן, עוד מורה מהשבט. יש כאן הרבה מורות בשבט. אז יעל היקרה, הרבה מזל טוב. כן, שזה הבאנו את הכיסא. שלום לכולם. פשוט רצינו לאחל ליעל שבדיוק היום חוגגת יום הולדת שמח מאוד, וליעל היקרה מזל טוב, בריאות, הצלחה, אושר ושמחה. נאחל לך לרגל יום ההולדת. אמרתי לשרה לי שלא תלך רחוק, היא תכף חוזרת. וגם המטוס עבר. אז לשרה לי היקרה, שעזרה בכל הארגון והחלוקה וכל הירידה לפרטי פרטים שאפילו לא העלינו על דעתנו שיש כל כך הרבה פרטים. אז לשרה לגרינברג היקרה, מוזמנת לספר לנו קצת על חג שבועות. בבקשה. תודה. בכל זאת אנחנו בחג שבועות, אז ככה קצת את האלמנט, אני יודעת, המעניין הזה. חג השבועות הוא יום מתן תורה. התורה ניתנה בהר סיני 50 יום לאחר צאתם של עם ישראל ממצרים, ומהווה את ייחודיות עם ישראל מבין כל האומות. משה רבנו שהה 40 יום ולילה בהר סיני, שבהם הקדוש ברוך הוא לימד אותו את כל התורה ופרטיה. בתורה יש 613 מצוות, והן מחולקות ל-248 מצוות עשה ו-365 מצוות לא תעשה. בגימטריה זה תרי"ג מצוות כנגד רמ"ח איברים ושס"ה גידים שבאדם. יחד עם התורה שבכתב, שזה כמובן 5 חומשי תורה, ניתנה גם התורה שבעל פה, שמסבירה ומרחיבה את האמור בתורה שבכתב. ישנם 2 מנהגים מרכזיים בחג השבועות. אחד זה להישאר ערים במשך כל הלילה וללמוד תורה, והדבר השני והיותר חשוב לנו שזה אכילת מאכלי חלב. והסיבה למנהג הראשון היא שהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה, אז עם ישראל ישן, והקדוש ברוך הוא היה צריך להעיר אותם עם קולות וברקים.
אז התיקון לכך הוא שהם נשארים ערים כל הלילה וכביכול מקדימים את הקדוש ברוך הוא, שמחים ומצפים לקראת קבלת תורה, ומסיבה זו נקרא לימוד זה תיקון ליל שבועות. ולמנהג הזה של אכילת מאכלי חלב יש מספר סיבות, אבל אנחנו נמנה את שלושת העיקריות. שבנתינת התורה עם ישראל קיבל את הלכות השחיטה וההפרדה בין בשר וחלב. עכשיו בגלל שהכלים שלהם לא היו לפי התקנון והם לא היו עדיין בקיאים בחוקים, אז הם אכלו רק חלב. הסיבה השנייה זה חלב בגימטריה זה 40, כנגד 40 יום שמשה רבנו בילה על הר סיני בשביל לקבל את התורה. והסיבה השלישית זה שאחת מהמצוות בשבועות הייתה הבאת ביקורים לבית המקדש, הפירות הראשונים שהבשילו בעץ, אותם היו מביאים לבית המקדש כאות תודה לקדוש ברוך הוא. כמובן שבפסוק שמוזכרת מצוות הביקורים כתוב ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. אז באותו פסוק מופיעה אחת המצוות של חג השבועות וגם המצווה של הפרדת בשר וחלב, ולכן נוהגים לאכול בשבועות ארוחות חלביות. זהו חבר'ה, חג שמח ושנהנה כולנו מההסבר היפה של ינקו בהמשך. טוב, ועכשיו אחרי שחגגנו יום הולדת ושמענו על שבועות, אני מתכבדת להזמין את מריוס קודם? טוב, אז מריוס, בבקשה, בוא תתחיל את שלום לכולכם. אני, כבוד לי,